מנחם, מצטרף אלינו, פרשן לענייני ערבים מגזין אפוק. שלום לך יוני, מה שלומך? בסדר ידידי, מה שלומך? ברוך השם. הרעיון שלנו על המאמר של עופר וינטר חורך את הרשת. אנשים שואלים למה עופר וינטר לא מתראיין, אז חברים, הוא לא יכול עדיין להתראיין, הוא עדיין בצבא, הוא עדיין נחשב איש צבא. יוני, אתה שומע את הדברים של שוש רבן, אתה מסכים, ונדמה לי שאתה כבר אמרת את זה כמה פעמים, שהמכה המכרעת הייתה צריכה להיות הרבה יותר מהירה, ובעצם באמצע הלהט של הניצחון, מישהו פה, מה זה מישהו? ממשלת ישראל עצרה את הצבא באיזשהו מקום. כן, אני שמעתי רק את הזנב של הדברים של המחורה שהמצאת אצלך באולפן. סגן אלוף במילואים שוש רבן. כן, אישה מופלאה. מלאה בלהט, אני עוקב. כן, היא גם מקצוענית. גם אישה מאוד מקצועית שמכירה היטב את הצבא, כן. מצוין. אני רק אוכל לחזור בקצרה על דברים שאני אמרתי לך כבר ברעיונות קודמים. יש פה כמה בעיות. הבעיה הראשונה זה הניהול הכושל של המלחמה, על ידי הדרג הצבאי, כולל שר הביטחון. הדבר השני זה, אם ניכנס לפרטים, העובדה שפינו את התושבים בצפון, עשרות אלפי אזרחים ישראלים מהבתים שלהם. הדבר השלישי זה שצה"ל לא נכנס בימים הראשונים לרפיח, וכבש את ציר פילדלפי במעבר רפיח, והמחדל הגדול, המודיעיני והמבצעי שהמלחמה הזאת ברצועת עזה, שבגללו אנחנו עלולים לא לנצח, זה מחדל המנהרות, שזאת ההפתעה האסטרטגית של החמאס, ועד עכשיו צה"ל לא מצליח להשתלט על הדבר הזה. יש שם עוד מאות קילומטרים של מנהרות שבתוכם מסתתרים 15,000 מחבלים חמושים, ועכשיו הם מכניסים מחרטות לתוך המנהרות כדי לייצר רקטות ופיצצות מרגמה, ועדיין צה"ל לא מתעורר. צריך להכניס לשם דחוף 2 אוגדות של צה"ל ולהשתלט על הדבר הזה, על המנהרות האלה שעדיין לא נכבשו. זה ימוטט את החמאס. כן, שוש רבן, לפני שאנחנו מסיימים, האם ראש הממשלה יכול לפטר את הרמטכ"ל? ראש הממשלה יכול לפטר את הרמטכ"ל באמצעות שר הביטחון, אבל ודאי יכול והיה צריך. אנחנו מכירים את הרחוב הזוהם ומה שהוא עשה בפיטורי גלנט. כן, אבל אני אומרת, מספיק להתרגש. כמו שהיה צריך לפטר את היועצת המשפטית, וגם אם זה יעלה לבג"ץ, אפשר לעשות פה הלוך ושוב, אפשר לעשות וצריך לעשות דברים. אי אפשר כל הזמן להגיד אי אפשר. ודאי. עכשיו בוא, ראש השב"כ כפוף ישירות לרמטכ"ל, מה ההבדל? תראה מה קורה. השב"כ, המחדל שלו הוא עצום, לא פחות מזה של הצבא. מחדל מודיעיני עצום. מה קרה באותו לילה. וגם שם מתנהלים כאילו כלום, עוד שמים תנאים והתניות, עוד מושכים אותנו באף לעסקת חטופים הזויה, ועוד גם בשב"כ מתבצעים מינויים הזויים, גם שם כבר ממנים מתחת לשולחן את כל הדור הבא של שירות הביטחון הכללי. ראש הממשלה היה ועדיין ועודנו צריך לפעול. כן, תודה רבה לך, סגן אלוף במילואים שוש רבן, תמיד כיף איתך. תודה לך, תשובות תודה קולעות, לכם. חדות, חכמות, מחכימה אותנו. תודה רבה. תודה לכם. ואנחנו ממשיכים בשידור החי שלנו עם יוני בן מנחם, פרשן לענייני ערבים במגזין אפוק. לפני שנמשיך חברים, אנחנו בשידור חי, הפלטפורמה היא יוטיוב, הלייקים שלכם פה למטה דוחפים את ההפצה של השידור, אז בבקשה להוסיף לייקים ככל האפשר. ושימו לב, מועדון היחידה של ערוץ טוב זה בעצם קבוצה שבונה את עצמה למקום של דיונים, ברורים, ליבון של הדרך החדשה, של החירות החדשה, אם תרצו, החירות הישראלית החדשה של מדינת ישראל. אתם מוזמנים להיות חלק מהמפעל הזה, פה למטה, הקישור מתחת לנגן. יוני, אנחנו בעצם עומדים פה ביום מאוד שמח, יום ששיר של יום היה היום אל נקמות השם, אל נקמות הופיע, ינסה שופט הארץ השב גמול על גאים, עד מתי רשעים יעלוזו, זה מה שאמור היום בבתי הכנסת. החיסול הזה, כשאנחנו מדברים על שני החיסולים, גם החיסול של רמטכ"ל החיזבאללה, וגם החיסול של אסמאעיל הנייה, מה הוא עושה בעולם הערבי? תראה, אולי אני אתחיל ברשותך בישראל, ראיתי כמה מראות היום, מראות של שמחה בטיק טוק וברשתות החברתיות, מחלקים בקלאווה, בחנויות, מחלקים מוגות, כל מיני דברים כאלה. אז ברור שכולנו שמחים על ששני רבי מחבלים חוסלו, אבל אנחנו צריכים, אסור לנו לרגע לשכוח שזה לא, שאנחנו רק בתחילת הסרט, זה הולך להיות סרט רע מאוד. הם לא ישבו בשקט ויתנו לדבר הזה לעבור בלי תגובה,
כרגע הם הכריזו על 3 ימי אבל, גם על מותו, על חיסולו של פואד שוקר, בכיר החיזבאללה שם בשכונת הדחיה, וגם על מותו של אסמאעיל הנייה, מנהיג החמאס. ביום שישי כנראה התקיימו ההלוויות הרשמיות אחרי תפילת יום השישי במסגדים, ואז הם מבטיחים את תחילת התגובה שלהם. עכשיו תראה, פה זה דבר מאוד מסוכן, ואנחנו עלולים להגיע למצב של תגובה אפילו יותר קשה, מאשר הייתה ב-14 באפריל, אחרי שישראל חיסלה בדמשק את מפקד משמרות המהפכה חסן מהדבי, אם אתה זוכר, ואז איראן הגיבה ישירות בירי של יותר מ-300 טילים בליסטיים וכטב"מים על מדינת ישראל. מדינת ישראל יש לה את מערכות ההגנה האוויריות הכי טובות בעולם, אבל היא לא יכולה להתמודד עם עומס כזה של שיגורים לשטחה, והיא הייתה זקוקה לקואליציה בינלאומית של ארצות הברית, בריטניה וחלק ממדינות ערב המתונות, כדי להתגונן מפני הטילים האלה. עכשיו, הם מתכוונים כנראה, ממה שאני שומע, לחזור על הדבר הזה אפילו ביתר שאת, כשהפעם הם רוצים גם לצרף את החות'ים בתימן, שיש להם איתנו חשבון פתוח על התקיפה של נמל חודיידה, וגם את החיזבאללה והמיליציות השיעיות בעיראק, וייתכן שגם איראן עצמה, היא תשתתף ישירות בהתקפה על ישראל, כי יש כבר מהבוקר, המנהיג העליון חמינאי, הוא מחמם את האווירה, והוא טוען שזה שאסמאעיל הנייה חוסל על אדמה איראנית, זה הפרה של הריבונות האיראנית, והאיראנים לא יעברו על זה בשתיקה, הוא מכין את הקרקע כנראה לאיזושהי מעורבות ישירה איראנית, גם כן בתקיפה של ישראל, וישראל היא לא תוכל לבד להתמודד עם הדבר הזה, אנחנו מדברים פה על מאות טילים בליסטיים וכטב"מים ורקטות מכמה כיוונים, ויש כבר הצהרה של לויד אוסטין, של שר ההגנה האמריקני, שארצות הברית תגן על ישראל, ויש גם משחטות, אולי נוסעות מטוסים אמריקאיות שמתקדמות לים התיכון, כל זה מתכנס לקראת סוף השבוע, שישי שבת, שעלול להיות פה עוד פעם התקפה גדולה מאוד על ישראל. לכן אנחנו, קודם כל, ישראל היא חזקה והיא תתמודד, והפעם אני בטוח שהדרג המדיני, אם האיראנים יתקיפו ישירות את ישראל, זה לא ייגמר רק באיזו תגובה סמלית ישראלית, אלא ישראל תכה חזק מאוד באיראן, אבל כל הדברים האלה הם פוטנציאל להידרדרות, למלחמה אזורית, זה דבר מאוד מאוד מסוכן, אבל האיראנים, ציר הרשע בראשות איראן, שזה איראן, החות'ים, חיזבאללה, חמאס, הג'יהאד האסלאמי, המיליציות השיעיות בעיראק, הם כולם לא מוכנים לסבול את העלבון והחרפה הזה, ועכשיו אני מגיע לשאלה שלך, ישראל פשוט... לפני שתמשיך, יוני, אני מוכרח רגע להעיר משהו על דבריך, צריך לקחת בחשבון, אם אני לפחות, מה שאני מרגיש את הרוח הציבורית הישראלית, את הרוח של החיילים, הם אומרים, תשמע, אנחנו בתוך מלחמה, אז לפחות בוא נעשה את זה עד הסוף, וניצור פה מזרח תיכון חדש, אבל אמיתי. לא ביחצנות, ושים לב, כשאתה אומר, רגע, עוד מילה אחת, שאני חושב שצריך לחדד את השאלה שלי אליך, כשאתה אומר, צריך להבין שעלולה להתפתח פה מלחמה כזאת, מלחמה אחרת, אני ברחוב לא שומע חשש. כלומר, יש את החשש תמיד ממלחמה, זה אף פעם לא דבר נעים, אבל להפך, אני שומע ציבור שמעוניין בהכרעה, במלחמה שתביא סוף סוף אוויר נקי למזרח התיכון. תראה, קודם כל, החיילים שלנו והמפקדים שלנו הם נהדרים, הם עושים עבודה נהדרת בשטח, מחסלים את האויב, ואני חושב שהם הפתיעו את כל הציבור בישראל, תמיד די זלזלו לפני המלחמה בדור הצעיר, אבל הוא הוכיח שהוא דור נהדר, והוא נלחם בשיניים, והוא יודע להשיג את המטרות, ואני מוריד את הכובע בפני כל חיילי ומפקדי צה"ל. זאת לא הבעיה. הבעיה היא שהציבור, האזרחים, שהם לא כל כך מודעים למה שקורה בסביבה שלנו, כן, במדינות שמקיפות אותנו, תראה, כבר היום היו ביטולים של טיסות בנתב"ג, ויש כוונה כנראה לסגור את המרחב האווירי, אני לא רוצה פה להלך אימים, לפני שיש הודעה רשמית על כל הדברים האלה, אבל ברור לך ששני החיסולים המהותיים האלה, זה השפלה אדירה של האויב, מה שישראל עשתה זה השפלה של חסן נסראללה, והשפלה של החמאס,
השפלה נוראית. בלבנון המתנגדים של חמאס, של חיזבאללה כבר צוחקים על חסן נסראללה. והשפלה כזאת בלב המעוז העיקרי של נסראללה בשכונת א-דאחייה, מספר 2 שלו, יד ימינו, שמחוסל בצורה כזאת, למרות שחסן נסראללה נתן הוראה לכל בכירי החיזבאללה, למפקדים לרדת לבונקרים, הוא חשב שהוא חכם, פואד שוקר, והיה באיזה דירה, יש על זה גם כל מיני סיפורים, הלך שמה, ותחת עיניהם של סוכני המוסד שעקבו אחריו וסימנו אותו וחיסלו אותו. אז זו השפלה אדירה. עכשיו, לא יכול להיות מצב, מי שמכיר את האויב, לא יכול להיות מצב שיש השפלה כזאת גדולה לחיזבאללה ולחמאס, והם לא יגיבו על זה בשיא כוחם. עכשיו, בדרך כלל הם ממתינים עד שהם קוברים את מתיהם. עכשיו הוכרז היום 3 ימי אבל, זה ייגמר בסוף השבוע, ואז הם יתפנו לנקמה, זה בדרך כלל הריטואל הקבוע שהם עושים את זה. לכן אני אומר, יש שמחה ובצדק, אבל אנחנו צריכים גם להיות זהירים. אני יודע שהצבא הוא בערנות עליונה, בכוננות עליונה, יש מטוסים בשמיים מסביב לשעון ועוקבים ורואים, אבל יש לנו לפנינו אויב עם הרבה כוח אש, ואנחנו צריכים לקחת בחשבון שאנחנו בתוך יומיים, 3, אנחנו צריך להתמודד פה עם אתגר מאוד גדול מבחינה ביטחונית. וגם צה"ל לוקח את התרחישים האלה בחשבון, והוא כבר כמה ימים נערך לדבר הזה. אני לא יכול להיכנס פה לפרטים, אני רק רוצה שתדעו שכבר כמה ימים צה"ל, ראש הממשלה אישר את החיסול ביום ראשון כשהוא חזר מארצות הברית, ומאז צה"ל כל הזמן נערך ומתכנן ובודק את כל התרחישים שיכולים לקרות בעקבות החיסולים האלה, כדי להיערך בהתאם. אז המערכת הצבאית מודעת לדבר הזה, אבל רצוי שגם האזרחים יהיו מודעים לזה שיש אפשרות כזו. כן, אני חושב שהציבור רוצה ניצחון, זה הרוח הכי משמעותית היום. אני רוצה לשאול אותך שאלה קצרה ככה לסיום, מאוד יסודית, מאוד חשובה, ובכל זאת קצרה בגלל הזמנים שלנו בשידור החי פה היום. תראה, נתניהו התבטא, ראש הממשלה בנימין נתניהו התבטא בנאום שלו, באמת הנאום היוצא דופן בקונגרס האמריקאי, ודיבר על איזשהו סוג של שליטה אזרחית. כלומר, אנחנו בשליטה צבאית ואיזשהם ערבים בשליטה אזרחית בעזה. האם אתה רואה את בנימין נתניהו נותן משילות לרשעות הפלסטינאית בעזה? תראה, אני שמח שהעלית את השאלה הזאת, כי אני חושב שפה מכינים מלכודת לישראל. ממש, איך אומרים, זה משמיים שאתה שואל אותי את השאלה הזאת, מכיוון שאם עקבת, לא כל כך אולי עקבו אחרי זה בגלל האירועים, אבל יש מגעים עם איחוד האמירויות, שהוא פתאום מוכן באופן עקרוני לשלוח כוחות במסגרת כוח רב-לאומי לרצועת עזה, ומנסה לתאם עם ישראל, והשר רון דרמר היה שם באבו דאבי ביחד עם ברט מקגרוק, היועץ של ביידן לענייני המזרח התיכון, ונפגשו עם האמירתים לבחון את התוכנית שלהם, את ההצעה שלהם, והעלו בפניהם גם את התוכנית של שר הביטחון גלנט להקמת איים הומניטריים ברצועה. כל זה מלכודת לישראל. כל זה מלכודת לישראל, מכיוון שהאמירתים הם רוצים להמליך ברצועת עזה את סלאם פיאד, דוקטור סלאם פיאד, שהוא יהיה ראש הממשלה הפלסטיני החדש במקום דוקטור מוחמד מוסטפא הנוכחי, שהוא איש של מחמוד עבאס של אבו מאזן, והוא אחד מהמושחתים, נחשב לאחד המושחתים מהחבורה הזאת של אבו מאזן. הם רוצים לדחוק את אבו מאזן החוצה מהרשות הפלסטינית, בכלל מרצועת עזה, והם רוצים לשים את סלאם פיאד כראש ממשלה, אבל ראש ממשלה בובה. ומי ישלוט ברצועה מאחורי הקלעים? ישלטו חמאס ומוחמד דחלן, שכבר הם בקשר ויש ביניהם ברית לגבי היום שאחרי ברצועת עזה. זו מלכודת מסוכנת מאוד לישראל, ולכן לענות על השאלה שלך, אני מקווה שראש הממשלה לא ייפול למלכודת הזאת. מה שצריך להיות זה ממשל צבאי זמני ברצועת עזה, כשהכל בידיים שלנו, זה יאפשר לנו לחנך מחדש שם את האוכלוסייה, וגם לחסל בהדרגה
את השאריות של החמאס שישארו ברצועה, לפחות 2-3 של ממשל צבאי זמני ישראלי, ואחר כך רק להעביר את השלטון. התוכנית הזאת של איחוד האמירויות היא מלכודת לישראל, ואסור לנו ללכת לכיוון הזה. אני מאוד מקווה שגם תפיצו אחר כך את הסרטון הזה, שאני אומר את הדברים כדי שזה יגיע גם לאוזניו של ראש הממשלה. יש פה מלכודת מאוד מסוכנת לישראל. יוני בן מנחם, פרשן לענייני ערבים במגזין אפוק. תודה רבה לך על הרעיון הזה ועל הדברים החשובים. תודה לכם, רק תמשיכו לעשות את העבודה הנהדרת שאתם עושים, אני ממש עוקב אחריכם, אתם עושים עבודה פר אקסלנס. תודה רבה, להתראות. אנחנו רוצים קודם כל לפתוח בדיבור על היחידה, אותו מועדון של ערוץ טוב, שיאפשר לכולנו להיפגש. לא רק אנחנו איתכם, ולא רק המרואיינים המדהימים שלנו איתכם, אלא גם ביניכם לבין עצמכם, וליצור פה איזשהו דיאלוג שהוא בנוי על דיון מעמיק, שאלות, תשובות, ליבון, ומתוך כך נבנה ביחד עתיד הרבה יותר טוב למדינת ישראל. ולכן זה מאוד חשוב שלא נשאר רק מאחורי המסכים, אנחנו כאן, אתם שם, להיכנס, להצטרף ליחידה, להצטרף למועדון הזה, זה מאוד מאוד חשוב.